והחיים כולם בעיניי הם רק מנגינה אחת, עצובה וארוכה. כזאת חשבתי אז, כאשר ראיתי עוד בעמק הבכה. וכל חיי, תקוותיי ועתידותיי נתרכזו בקרן חשיכה. וכה אני חושב גם אתה, בשבטי פה, בטרקלין הגדול והמרווח, המקושט והמגוהץ, המלא זיו ואורה, בחברת צעירים עליזים ועלמות עליזות ויפהפיות. ובטרקלין יפה מאוד, בו הכל מבהיק, הכל מתנוצץ ומאיר, וגלי מוזיקה נעימה ימלאו את מרחבו. גם אתה נדמה לי כי הפסנתר יפליט רק צלצולים עצובים, ומנגינתו תתלכד עם מנגינת החיים שכולנו מנגנים. הנה המוזיקה תמסוך עליי רוח יגון. בשעה שאני שומע את המוזיקה, לו גם תהיה עליזה ויוקדת, אמלא רוח יגון, ולחץ נורא ילחיץ את לבבי. אז אני מרגיש את מגינת החיים העצובה בכל תוקפה. ועל יד הפסנתר יושבת אלמה, יפהפייה, ואצבעותיה הענוגות והיפות תדלגנה על משושות הפסנתר. וכל הקרואים מתרגשים ושמחים. רק עליי תמסוך המנגינה רוח תוגה, עזה מאוד. אני שומע אתה את מנגינת החיים בכל אזוז עצבונה הנעים, ודמעות לוחצות אותי והן חפצות להתפרץ מעיניי, ואני ממהר לעזוב את הטרקלין ויוצא החוצה. הליל שקט, האוויר צח, וכל הארץ מכוסה צמיחה לבנה. וגם הלבנה תשלח קווי אור חיוור ומאירה את הטבל הלבנה, ואיזו רוח תוגה חרישית שפוכה על הבריאה כולה.